לנגן או שזה כבד מדי לשעה הזאת? נשמע. כבד. היידן, סונטה, מה אתם בוחרים? על סונטה או על היידן? מה יותר מעניין? רכילות על היידן או על צורת סונטה? סונטה. סונטה. בדרך כלל סונטה. למרות שיש מלא רכילות על היחסים בין מוצרט להיידן וזה, זה היה סיפורים, לא להאמין, מחלו אחד את השני שם. במיוחד עם הומל ובטהובן, ובשלישייה כזאת מאוד טעונה. אבל צורת סונטה. מה שאתם שומעים בתקופה הזאת, שזו הצורה הכי מפותחת, בדרך כלל זה נושא גברי כבד, שמתחיל את הסונטה, ואז זה נושא קצת נשי יותר, יותר עדין. כבר אנחנו רואים פמיניזם שוביניזם בתוך המוזיקה, כבר בתקופה הזאת. למה דווקא הנושא הנשי הוא רק? ואז יש התמודדות בין הנושאים. ההתמודדות הזאת בדרך כלל נקראת פיתוח, שמעבירים את אותם נושאים ששמענו בהתחלה, חיבורים, חיכוכים, סולמות אחרים. ואחרי שהנושאים האלה עוברים איזשהו, נושאים מוזיקליים כמובן, כן? עוברים איזושהי טרנספורמציה, חוזרים לרפריזה, שזה חזרה הביתה, לשמוע את הנושא כמו שהוא היה בהתחלה, אולי עם שינוי קל, כדי להרגיש שחזרנו לסולם המקורי, ולאותו נושא שהוצג בתחילת היצירה. הסונטה, נושא גברי, נשי, איזשהו פיתוח, התמודדות בין הנושאים, ובחזרה הרפריזה שמציגים הביתה את ההתחלה. יכול להיות שבסונטה הספציפית הזאת תהיה חריגה, אני לא יודע, אבל אחרי אולי נוכל קצת לראות איפה היה איזה נושא. אז יאיר, גם תלמיד של אפרת, פרק ראשון מסונטה של היידן?